פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא, לפני שאני אתחיל, אני רק אזכיר, בעזרת השם אנחנו הולכים על מיזם חדש, לחזק ולשכלל, יהיה על זה הרבה מודעות גם והרבה פרסום, שבעזרת השם כל יום שלישי יהיה פה רב מקדים, ומהטובים שמטובים. אז שבוע שעבר היה פה איזה אחד שקראו לו הרב אסי עדני, שבוע הבא הוא יהיה פה לפניי, בשעה 8:30. בעזרת השם, לאחר מכן, בעזרת השם, אני מגיע, נותן בלי נדר כמה דקות הלכות, ומתחילים את השיעור. שבוע לאחר מכן, יגיעו עוד רבנים, ידועי שם, אתה זוכר את השמות שהוא אמר לי? אמר לי כמה שמות, מי? רפאל אוחיון ו... יפה. הרב מיכאל כהן, בעזרת השם, וגם בהמשך יגיע הרב איתמר סזן. יגיעו רבנים טובים ונפלאים, וככה שכל אחד יבוא מוקדם, ואפשר ככה להתמלות, והבנתי שאחד מהם בא, מי זה הרב שנותן לשלום בית? אמרו לי, מי זה היה? איזה ממש הרצאה נפלאה לשלום בית, כדאי לכל אחד לידע את האחרים, ולבוא, לחזק, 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 בעזרת השם ברך, לחזק ולהתחזק. פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת שלח. ואומר אדוני אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתור את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד, איש אחד, למטה אבותיו תשלחו כל נשיא בהם. וישלח אותם משה במדבר פרן על פי אדוני כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. ואלה שם אותם למטה ראובן שמוע בן זכור וכולי וכולי, כך מונים את כולם. אלה שם אותם אנשים אשר שלח משה לתור את הארץ, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ואמר עליהם עלו זה בנגב ועליתם את הארץ. וראיתם את הארץ מהי, ואת העם היושב עליה חזק הוא, הרפה. המעט הוא עם רב, ומהארץ אשר יושב בה, הטובה היא עם רעה. ומה הערים אשר יושב בהן במחנים ממצרים, ומה הארץ אשר מלאים רזה יש בה עצים עין. והתחזקתם ולקחתם פרי הארץ והימים ימי ביקורי ענבים. אחים יקרים, כולנו מבינים ומכירים את הסיפור של המרגלים הקדושים לשעבר, שאיבדו את כל כוחם ואת כל קדושתם ואת כל הקשר שלהם עם הבורא יתברך ועם ארץ ישראל ועם עם ישראל, ממש אנשים ש... הגמרא אומרת שאין להם חלק לעולם הבא. מבין על הרעיון, לאן אדם, איפה היה ואיפה ירד. אבל אני רוצה בבקשה ממכם לקרוא את הסוף של הפרשה שמדביק אותנו לתחילת הפרשה. ומהו סוף פרשת השבוע שלנו? מה יותר שגור על פינו מקריאת שמה שדיברנו עליה זה הרגע? מה יש שם? פרשת ציצית. דבר אל בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית. על כנפי וירדן לדורותם ונתנו על ציצית, הכנף פתיל תחז ולכם ציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם. ולא תטור, שימו לב למים הבאות, ולא תטור, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למה? למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. זה... המילים, אלה המילים שמסיימות פרשת שבוע שלנו. והסוף מלמד אותנו על הכל, את כל מה שקרה בהתחלה. לא תטורו, לטור זה ללכת. לטור, תיירים מסתובבים. תייר. לטור זה להסתובב ולחפש. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אל תחשוב שמה שאתה רואה בראייה ראשונה זו האמת. יש אנשים מחליטים דברים על פי השקפה הראשונה. לא יושבים לדון, לא יושבים לנתח את הנתונים שראו בשטח, לחשוב נכון. מחליטים החלטות חפוזות, פזיזות. הנה, ראית? מה ראית? אשר הוא חמוץ. כך כתוב בתהילים, אז מה זה אמרה אשר הוא חמוץ? אשרי אותו דיין המחמיץ את הדין. מה זה מחמיץ את הדין? מחכה, לא פוסק מהר. יושב, חושב, דן, מסתכל, בודק. לא ראייה ראשונה לזרוק פצצה. זכאי, חייב. הלו, יש פה חיים של אנשים. אולי אתה טועה בדין. אוי לו לאותו דיין שמוציא דין מרובה, דין מרובה. אוי לו לאותו דיין. הגמרא אומרת על הפסוק, אלוהים ניצב בעדת אל בקרב אלוהים משפוט, נמצא הקדוש ברוך הוא ביחד עם הדיינים. אני לא מדבר על דיינים של בגץ, ועל דיינים של תורה.
אלא מן דחרשם, מי רחם השם ישמר ויציל, לפי ההלכה בבית משפט של ערכאות, הבתי משפט שקיימים היום של המדינה, אתם יודעים שלפי ההלכה אסור שיש שם מזוזה. אסור לשים שם מזוזה. אסור לשים שם מזוזה, שולחן ערוך פורש. המקום הזה רבותיי, הוא מקום אסור. גויים זה נקרא. הם דנים על פי חוקי הגויים. ומרן קודם שולחן ערוך שמי שהולך לדון שם, נקרא שם מרים יד בתורה ישראל. זה פשוט נורא והיום. אז כל אחד צריך לדעת קודם כל מה זה דיינים המדוברים בתורה. הדיינים מדוברים בתורה זה קדושי עליון. זה אנשים כמו שאומר משה רבנו, יתרו למשה רבנו שפרשת שבוע שעבר ראינו הקודמת, שאומר לו משה רבנו, משה רבנו אומר לו לך איתנו, והיה הטוב אשר ישיב יטיב השם עמנו. לא היה כי אם אל ארצי ואל מולדתי אלך. יתרו הלך לגייר את בני משפחתו. אבל מה יתרו אמר למשה רבנו? אומר למשה, ואתה תחזה מכל העם אנשי חי לראה. אנשי אמת, שונאי בת. שימו לב רבותיי להגדרות של מינוי דיינים. מה, בגד? חבר מביא חבר? שיש אנשים ששולטים על המדינה ועושים מה בא להם, יכולים לבטל חוקי יסוד. זה הולך להיות פה רוסיה. תדעו לכם רבותיי, אנחנו בדרך להיות פה מדינה שכמו רוסיה. זה, רואים את זה לאורך כל נהיה כמו דיקטטורי. שאסור לעשות חתונות נפרדות? אין דבר כזה חתונה נפרדת. זה הדרת נשים. חרדים חייבים לעשות חתונה מעורבת. ואם לא, זה עברת על חוק. אסור לתת שיעורי מוסר לקטינים, להחזיר אותם בתשובה, 6 חודשי מאסר. אסור להניח תפילין, 6 חודשי מאסר. רבותיי, היום ברוסיה זה מותר. אתם מבינים לאן אנחנו... אנשים אמרו, כן, כן נצביע, לא נצביע, אני אצביע על ההוא, יצביע על ההוא. הזהירו אותך, אמרו לכולם, היו כאלה שזלזלו להלכו להצביע, ידעו לעצמם שזה אחריות על המוח שלהם. לא, זה לא בדיחה מה שקורה פה, זה אנשים זלזלו. רבותיי, אם כל אחד היה מבין את האחריות שלו, לא, זלזול, לעזוב, לא מעניין אותי. מה זה לא מעניין אותך? זה שלא מעניין אותך זה פשיעה. תסתכל עכשיו. אם היו עוד כמה גברים שהיו מצביעים נכון, אבל היינו בפנים. תסתכלו מה שעוללו לנו אנשים. כל אחד מסתכל על מה שהוא רוצה להסתכל. הלא, תסתכל על טובת הכלל, לא על עצמך. מה אכפת לי? אתה פושע. אחד יעמוד על החוף וראה מישהו תובע. מה, אני מציל? מה אכפת לי? מה זה שטויות הללו? אתה לא יודע להציל, אל תציל. תצלצל, תעשה פעולות לדאוג שמישהו יבוא לעזור. הוא יושב ועשן סיגריה, אוכל גלידה. הוא תובע שיתבע, תובעים השניים מן האחד, מה אכפת לי? טיפשות! אבל מה שאני אומר זה, רבותיי, כל אחד צריך לדעת. שהתורה מדברת על דיינים, זה אנשי חיל. אנשים לא מפחדים מאף אחד, אנשי אמת. יראה אלוקים שונאי בצע, שונאים כסף. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום הדין. הגמרא אומרת, כל דיין שהולך לדון צריך להרגיש כאילו חרב מונחת לו תחת בין שני ירחותיו. אתה עושה טעות, חותכים אותך. אתם יודעים כמה פחד היה אוחז את הדיינים בדין שלא יטעו? אתם יודעים כמה יראת שמיים? מה מדברים היום? על איזה שופטים? הוא קם בבוקר רב עם אשתו, הוא דופק לך 10 שנים בפנים. מי שיכול להגיד לו למה, כמה, שמה, מה? מה בא לו, הוא יורד. יש איזה חוק, יש איזה משהו, יש איזה בסיס. כן, טק, טק, טק. זעזע. אתם יודעים שבחזל הגמרא אומרת שאדם שאין לו ילדים, או יש לו ילדים והוא כבר לא מטופל בהם כי הם כבר התחתנו, אסור לו להיות שופט. למה? כי אין לו רחמים. אין לו רחמים, שמתם לב איזה דין? אין לו רחמים. נכון שיש לו רחמים, בטח שיש לו, אבל זה לא כמו אבא שמטופל בילדים ויש לו רגשות גדולים, כי הוא יודע מה זה ילדים. שמעתם מה שזה? תראו איזה תורה יש לנו. אין דברים כאלה. מה הולך? איפה אנחנו מונחים היום? אמת? אני מחפש אמת, תגידו לי. זה מטורף. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, להתפלל השם, השיב השופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה ואסר ממנו יגון והנחה. יחד כל היגון והנחה זה בגלל שופטנו.
עיוות הדין. עיוות הדין. אז אומרת התורה, לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, לשפוט כמראה ראשון. תבדוק את הדברים. לפעמים אתה רואה מראה שנראה לך הכי עזוי בעולם, ואחרי שאתה בודק אותו, אתה אומר, וואו, חשבתי שהבן אדם הזה רשע, בואי נה, איזה צדיק, הוא עשה מעשה אצילי. אתה שופט לפי ראייה ראשונה? בצדק תשפוט עמיתך, מכאן לדון לך בזכות. אתה רואה משהו ואולי לא ראית אותו נכון, אולי חסר לך איזה פרט. אתם שומעים על איזה תורה אנחנו מדברים? על הכבוד שלך, הכבוד שלך, הכבוד שלי חסה התורה. אז אנשים לא מבינים מה זה תורה. יש מישהו שדואג לכבוד שלנו יותר מהתורה, אני שואל? התורה לא מרשה לדבר לשון הרע. ואוי לו לא אותו אדם שמספר לשון הרע. כל המספר לשון הרע מגדיל עוונות עד לשמיים. שנאמר שטו בשמיים פיהם ולשונם תהלך בארץ. אדם שמספר לשון הרע ושל שכינה אינה חשובה כנגדו. שנאמר שפתנו איתנו מי אדון לנו. אני אגיד מה, הפה שלי ברשותי, אני יכול להגיד מה שאני רוצה. אז אין הקדוש ברוך הוא אצלך. שפת מי אדון לנו? אתה תגיד לי מה לעשות? אוי ואבוי. וכל מי שמספר לשון הרע שקול ככל העבירות, שלוש עבירות החמורות שבתורה, ועודה זרה גילרת שחות דמים, שעל כל אחד מהם צריך להרג ולא לעבור. ומה זה לשון הרע? הכבוד שלך, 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 שלי, שלנו. השם לא מרשה לדבר על הבנים שלו. למה אתה פוגע בחבר שלך? למה אתה מזיק לו עם הלשון שלך? הלשון שלך היא כמו חץ. היא יורה, היא פוגעת. יכולה לפטר בן אדם מעבודה, יכולה לגרום לגירושין ולכל מרעין בשין. רק בגלל שסיפרת שטויות, שעמם לך. למה? אני כבר לא מדבר על הוצאת שם רע, יש אנשים מבולבלים, מה הם אומרים? לא, זה לא לשון הרע, זה אמת. לשון הרע זה אמת, כי אם זה לא לשון, זה לא אמת, זה הוצאת שם רע. זה כבר עבירה אחרת לגמרי. יש הבדל בין לשון הרע לרכילות. לשון הרע זה סתם, אני מספר לך בגנותו של מישהו. אתה יודע זה? חבל לך הזמן, לא יודע לעבוד. אני אומר לך, עבודה שלו על הפנים. זה נקרא לשון הרע. כי הזקת אותו. אומר הרמב״ם, כל דבר שיכול לגרום לחבר שלך נזק, הפסד, להפחידו, להצר צעדיו, או להקותו, נקרא לשון הרע. עכשיו תעשה את החשבון שלך לבד. מה זה רכילות? רכילות זה כמו רוכל. רוכל קונה מזה, מוכר לזה, הולך שומע את ההוא, בא לשמע את, שיש, את, את, את לוי, מדבר על שמעון. בא ראובן לשמעון, אומר לו, אתה יודע מה לוי אמר עליך? אבל חל הזמן, תחיל לספר לו. זה נקרא רכילות. לא תלך רכיל בעמך. עוונות חמורים ביותר. אני שואל אתכם שאלה רבותיי, למה הקדוש ברוך הוא אסר את זה? ואהבת לרעך כמוך אני השם. אני לא מרשה לך לפגוע בחבר שלך. זה הבן שלי, ואתה הבן שלי. לא מרשה לאף אחד לפגוע בך, ולא מרשה לפגוע באחרים. עכשיו תחשבו כמה השם אוהב אותנו, וכמה הוא דואג לשלומנו, לביטחוננו ולכבודנו. אז למה אנשים מדברים על התורה שרה? אסור לחזק ילדי נוער. אסור, זה עבירה על החוק, גברת זנגברג. איזבל הייתה קצת יותר טובה ממנה. זה פשוט מטורף. מה ילד ברחוב לומד? בא אני מלמד אותו אם הוא בא לשיעור תורה להיות יותר טוב? מה אתם שומעים פה? איך להיות עבריינים? תימני בשיעורים פה כמה עבריינים שהיו בשעבר היום אברכים. בשיעורים שלי במשך 30 שנה כבר, כמה אברכים היום שהיו פוטנציאלים לרסק את המדינה הזאת. אני יום אחד עמדתי פה. אני לא יודע אם, אני מספר את זה, מי שזוכר את זה, אני לא יודע אם יש פה, מאלה שהיו אז. אני יום אחד עמדתי פה, וזה מדבר לכם בזמנו, שהבית כנסת זה היה מפוצץ עד למטה. הזרת נשים מפוצצת ובחוץ יושבים. נתתי שיעור ביום שלישי, באמצע השיעור נכנס בו אחד מטורף, באמצע השיעור לא רואה אף אחד בעיניים. איפה זה וזה? עכשיו משמיים, איזה פילי פלאות, בדיוק באותו יום אני מדבר על בן אדם לחברו, ועל כמה דבר הזה נורא שמישהו פוגע באחר. עומד פום חג. אמרתי לו, שב, שב, שב אחרי השיעור נדבר. הוא ישב פה, ובדיוק אני מדבר על הנושא הזה. חשבתי שהוא יישב 5 דקות בגלל שהוא מתבייש וילך, הוא ישב עד הסוף. והוא הלך. הוא לא דבר איתי. היה לי פה ישיבה באותה תקופה. למחרת בבוקר, באמצע שאני לומד פה עם התלמידים, הוא נכנס. בוקר טוב! אבו הרב זר! תשתבח שמך לעד, שמנו בגן, עושה בגוש. הגיע. עצב הגיע. אמרתי לו, כן, אני... בוא רגע!
אמרתי, כן. הוא מוציא סכין. אמרתי, שתבר שלך לעז. אתה רואה את הסכין הזאת? אמרתי, אוקיי. הוא אומר לי, אתמול בלילה, אם לא הייתי בא לפה, הייתי שופך מישהו. אבל ששמעתי אותך, נרגעתי. באתי אליך להגיד לך תודה. שולה רגתי מישהו שיש לו גם אישה וילדים. אמרתי לו, השתבח שמו לעד, זה מלמד אותך שתמשיך לבוא כל שבוע ולא תהיה פרא אדם. למה אם לא תבוא, לא הרגת אותו היום, תתרוג אותו שבוע הבא. מה שאני אומר לכם זה, רבותיי, אני שואל אתכם, אני רוצה רק לשאול שאלה. אחד כמוני, יש מלא רבני, שמחזיר בתשובה ומחזק אנשים. המדינה הייתה צריכה לתת לי צלש. אתם יודעים כמה כוחות הצלה אני מנעתי מהמדינה? כמה עולה מחבש? מחבש, מישהו עלה, היה הולך עכשיו שם בלון גז שורף בניין. חסרים משוגעים כאלה שהיו פה? היו פה משוגעים על כל המוח. ועוברים אצלי מטורפים על כל הגולגולת. אם אני אתחיל לספר לכם סיפורים על אנשים, מה הם תכננו לעשות, ובעקבות השיעורים הם ירדו מזה, ואיפה הם היו ואיפה הם היום, אתם תגידו שמדינת ישראל צריכה לשלם לי סכומי עתק, הייתי צריך לקבל קריה שלמה. וזה גם לא היה מספיק. אבל, אתה יודע מה? אני לא צריך אותך, אל תביא לי כלום. אבל למה אתה מזלזל בי? אני אמרתי לכם, יום אחד, אני דיברתי על מייקל ג'קסון. אמרתי שמייקל ג'קסון זה קושי מעוך. אמרתי שיש לו חורים באף, כל חור אפשר להכניס גרעין של אבוקדו חלק. ואמרתי שגם פחחות וצבע לא יעזור לו. למה הוא כולו מקומד ועשו לו 17 ניתוחים, והוא כולו נהיה מחרבט, והפכו אותו ללבן, ואת תשאל. אז יום אחד היה תוכנית בטלוויזיה שהשמיעו את זה, ואישה אחת עומדת ומה היא אומרת? איך הוא מעז לדבר ככה על מייקל ג'קסון? הוא צריך לשבת מאחורי סורג ובריח. מה? אנשים מדברים על משה רבנו, על אברהם אבינו, על יצחק, על יעקב, על מרדכי, על כולם, לא שמים אותם מאחורי סורג ובריח. אנשים מדברים לא יודע על מי, ואני העזתי לדבר על גדול הדור, באנגלית דלת. גדול הדלת, המדרוב הכי גדול שהיה בהיסטוריה. ואני אמרתי גם את המילים הבאות. הייתה לי כתבה כזאת, שמייקל ג'קסון היה עשיר גדול והוא אמר, אם היה לי מספיק כסף, הייתי עושה עוד שואה לעם היהודי. את זה לא לימדו את בני הנוער. כי למה להגיד להם דברים כאלה? מייקל, הם חותכים ורידים. על מי אתה חותך ורידים? מישהו שרוצה לחתוך לך את הראש? אז את מי מעריצים? את הסונים! למי המדינה נותנת גם? לסונים, לערבים, לשוחטים שלנו. ולמת מי המדינה מפוצצת? את היהודים. הבנתם מה קורה כשאין תורה? אתה שונא את עצמך. אתה רב עם עצמך. אתה מנסה להתייפייף בעיני העולם ואתה מפוצץ את העם שלך. ככה זה נראה. רבותיי, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. זה מושך וזה מבלבל. ותדעו לכם, כשאין תורה, עינה וליבה, תרי סרסורי דעבירה נינו. תדעו לך, עין והלב, שתי סרסורים של העבירה. והם מבלבלים לאדם את המוח. אדם שופט לפי עין ולב, אוי ואבוי לו ולנשמתו. מלך ראשי תיבות, מוח, לב, כבד. מוח. קודם כל מוח. תראו תורה, מה עושים? אנשים אומרים, מה עושים הדתיים? כל יום מתפללים. בוא, בוא שביתי על סוגיה. בוא תראה מה קורה לך. בואו תראו מה קורה לאנשים מלומדים. נכנסים לבית מדרש, יושבים ללמוד סוגיה, הולכים למות. מה, אתם כאלה חכמים? חשבנו שאתם רובעים, טומטמים. אנחנו, זה המקום היחידי בעולם, רבותיי, שמפעילים בו את המוח. המקום היחידי בעולם שבו מפעילים את המוח, שבו עובדים על הלב, עובדים על המידות. עובדים על המידות, שאם מישהו אומר לך מילה ואתה יכול להחזיר לו ואתה סתום את הפה. זה המקום היחידי בעולם שמחנכים אותך להיות אדם ולא פרא אדם. נותנים לך להתבונן עם המוח שלך. אני לא חושב מה שחשבו בטלוויזיה ומה שאמרו ברדיו ומה שהכתב בעיתון בלבל את השכל. שאנשים שבשבילם בטלוויזיה יושבים גדולי דור, מה קרה לך? בפורש היה בטלוויזיה, בפורש, כאילו זה מערם, מרשה. מי זה מפורש? מי דיבר שם? מי זה היה שם? מי האיש הזה? זב או מצורע? מה הוא? מה הוא? בעל מידות, בעל דרך ארץ, אתה יודע מי זה האיש הזה? אנשים ריקים ופוחזים.
אנשים ששונאים את העם שלהם. אתם ראיתם מה קרה במלחמה. מישהו סיפר לי, אומר לי, הייתה אחת, אישה אחת כתבת בתוך הטלוויזיה, התחילה לבכות וברחה מהאולפן. אומרת להם, אתם מדברים כל הזמן מה הערבים סובלים? מה עם העם שלכם? עיתון הארץ. אתם יודעים מה כתבו בסיום המלחמה? מפגעי המלחמה. 67 ילדים נהרגו בעזה. זה מפגעי המלחמה, אתם מבינים? עזה. זה עיתון הארץ, זה עיתון הארץ של עזה. במקום יגידו כמה ילדים סבלו פה, כמה אנשים נפגעי חרדה, כמה יישארו מסריטות בחיים שלהם, כמה... רבותיי, אני נתתי דרשה לפני ש... לא זוכר כמה זה... לא זוכר מתי זה היה. היה מתחים כבדים שם בסדרות. הלכתי לסדרות בתוך המתחים. נתתי שם דרשה בבית הכנסת לחזק אותם. איך נכנסת לפה? באתי לחזק אתכם. בית הכנסת היה מלא. ודיברתי איתם, חיזוקים באמונה. יצאתי החוץ, אחד מהמארגנים של בית הכנסת. הגבאי שם כמדומני. בוא לי, הרב, תראה, זה בחור צעיר, אני, יש לי ילדים קטנים. שידע לך, כל הילדים פה שרוטים. כולם שרוטים. אתם יודעים מה זה שם? זה 15-20 שניות, צבע אדום? מה אפשר לעשות 15 שניות? וכל רגע, כל הזמן יורים עליה. איזה מדינה זאת, רבותה, שמרשה לראות על התושבים שלה? אם תראו בסדרות, לא נורא. אבל בתל אביב נקרא אתכם. למה אדם של אלה מתל אביב בצבע אדום, ושם בסדרות יש להם אמבה? זורם להם בעורקים? אולי תחינה? מה יש להם שם? זה יכול להיות דבר כזה? הם יום ולילה חווים את זה. יום ולילה הם חווים את זה. ואת מספרת לי עכשיו, אתה מספר לי, הכתב, לא יודע מי זה החטב, המדרוב הזה, הוא מספר לי מה מתעללים בילדים בעזה? ואתה אם זה היה מדינה אחרת. שהתחבו מתחת בית חולים שיפה, ולא יודע איזה בית חולים, היו קוברים אותם עם הבית חולים. המדינה היחידה בעולם שמתחשבת באזרחים זה אנחנו. ואתם יודעים מה השם נותן לנו עונש אחרי זה? אתם דואגים להם? אתם דואגים להם? אתם מפרסמים מה שיש שם? תסתכלו מה אתם מקבלים מהעולם. פשעי מלחמה. קוראים לנו פושעי מלחמה. רבותיי, זה הזיה. מי שיודע מה היה בירדן ספטמבר השחור? רבותיי, זה התושבים שלהם. יצאו להפגין, הם יצאו עם טנקים לרחובות. בבאם! הם קצרו אותם. קצור, אומרים לו קצור. קצור, אומרים לו קצור. פאבאם! אין לי מי לדבר! מישהו פתח את הפה שלו? אני אז לקצור את הפה שלו. תסתכלו מה שנעשה פה. זה רק יד השם. השם אומר, חביבי, אתה עושה צחוק? אין בעיה. הגר אשר מתחתיך יעלה מעליך מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה. אתם בורחים מהתורה? אתם בורחים מהמצוות? אתם חושבים שאתם בלבטים? אתם תעקרו תורה מישראל, שבת מישראל, מרקולים פתוחים? זה החבר כנסת הזה, המדרוב הזה שקורא, רבי. רבי רפורמי, הולך להיות חבר כנסת. תסתכלו על ההצעות שלו, היום שלחו לי שש דברים. פתיחת מרקולים בשבת, כל תחבורה ציבורית תעבוד בשבת. רבותיי, הכל הסתה נגד, כל הכשרויות ייעלמו, יהיה רק כשרויות של צוהר, של רפורמים. מה שייך כשרות אצל רפורמי? רפורמי אוכל גם חזיר, לא הבנתי. מה הוא מכשיר? לא הבנתי, מה הוא מכשיר? מה, הוא יכתוב לך על החזיר כשר? לא הבנתי, כאילו, הרי הם לא מאמינים בכלום. כשרות, מה כשרות? לא, צוהר, צוהר תעשה לטבע. מה את צוהר? מה תעשה? אוי לנו, מה אני אגיד לכם, אחים יקרים, וזה מה שקורה מאנשים עזועים. מה אתה מצביע? יש עתיד. שמתם לב? גם זה לא תטור אחרי לבכם ואחרי עיניכם. התקשרה אליי, סיפרתי לכם מה זה, אני אחזור עוד פעם. יום אחד בבוקר אני נוסע באוטו, חוצפה שאין דוגמתה. התקשרת אליי אישה, היי, בוקר טוב, זו שולי. שובי, השולי עמית. שולי על הבוקר. מה את רוצה? רציתי לשאול אותך אם אתה מצביע יש עתיד. אמרתי לה, ממש לא, חס ושלום. למה? אתה לא רוצה שלילדים שלך עתיד? כאילו אם אני קורא למפלגה יש עתיד, אז אני עתיד לכולם. כאילו על מי אתם מסבנים? אמרתי לה, בדיוק בגלל זה אני לא אצביע. כי אם אני אצביע יש עתיד, ודאי שלילדיי ולאף אחד במדינה הזו לא יהיה עתיד. למה אתה מדבר ככה? אמרתי לה, דילך מפלגה בלי תורה. זה גרוע, שחרטה על דגלה לעקור תורה, זה מוות.
אתם מבינים על מה אני מדבר? ואנשים, למה אתה לא מצביע שעתיד? זה יהיה לנו עתיד. אנשים לא נחבלים, שם של מפלגה. למה אתה לא מצביע לו? הוא חתיך, ראית איזה בלוריד יש לו? ראית אתה מסתול. מה, בונים מדינה על הפרצוף שלו? ראית איזה יפה הוא מדבר? מה, אני צריך מישהו שמדבר יפה? תגידו, אתם רציניים? אנשים רוצים לעקור פה תורה. ליברמן אומר, חביבי, אני שר אוצר, אני סוגר את כל הברזים של החרדים. הוא יסגור את הישיבות, הוא יסגור את הכל. שיסגור. אתה, אנחנו לא מפהם חיים. אנחנו חיים ממנו, אבל תראו לאן מדינת ישראל יורדת, והם לא מבינים שזו ההגנה של המדינה. הם לא מבינים שזאת ההגנה של המדינה. ואני חוזר עוד פעם לדברים של יהושע, של הקדוש ברוך הוא שאומר לו יהושע שהוא נכנס לארץ ישראל. אומר לו הקדוש ברוך הוא ליהושע, תדע לך, יש לך צבא מעולה, תילחמו. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. למה? למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו. כי אז, רק אז, תצליח את דרכיך ואז תשכיל. הלא ציוויתיך חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. רבותיי, תגידו לי, אתם שמעתם פעם על מדינה שכאלה כמויות של טילים מיום היווסדה נפלו עליה? אם אני סופר את הכמות של הטילים שירדו על המדינה הזאת מיום היווסדה עד היום, אפשר להרחיב עם הכמות הזאת כל הגלובוס. ואני לא טועה במה שאני אומר. ומה? ניסים גלויים. בזכות מה? בזכות ליברמן. בזכות מי? אלף למטה, אלף למטה. אז מה, בצפייה ראשונה ובמבט ראשון, מה תגיד? וואו, מה קרה לך? יש לנו צבא חזק. צבא חזק. כמה חיילים יש לך? רבותיי, יש לנו 2 מיליארד ערבים מסביבנו, למי שלא הבין את המספר. 2 מיליארד. צמאי דם, כל אחד ככה. מי תופס להם את השיניים? מי תופס את השיניים של כל החרמדים האלה? אתם יודעים מה זה, רבותיי? בחיזבאללה יש 150 אלף טילים. לא רקטות, טילים, מונחים, ויכול להוריד אותו איפה שהוא רוצה. מי שומר עלינו? צה"ל. מי שומר עלינו? מי יכול לשמור מדבר כזה? קדוש ברוך הוא סוגר את הפה של האריות. אתם מבינים את זה? אני סיפרתי לכם פעם, אני חייב לחזור, סיפרתי את זה מזמן. חייב לחזור עוד פעם. הרי ניסים שהיו במלחמת ששת הימים זה הרי מטורף. מטורף! הניסים שהיו פה במדינה, רבותיי, זה מטורף! אתם יודעים מה זה, רבותיי, ש... מתחברו להם שם מדינות, סוריה, לבנון, עיראק, ירדן, מצרים, 5 מדינות ערביות לחסל אותנו. מה אנחנו? בחיתונים היינו, תחילת המדינה, מה היה לנו? זרוק עליהם ברגים? אולי נראה בהם ברובי מים, כמו שעושים היום, נותנים לחיילים. מה נעשה? אתם יודעים מה קרה? רוסיה נתנה לסוריה 1,200 מטוסים של מיג. אתם יודעים מה זה 1,200 מיגי? על הקרקע. מיג, לבוא לפה לעשות סיבוב, זה לרסס את המדינה, לרסס את הכל. מה? בבוקר הצבא שלנו, השם נתן להם תושייה, הלכו והשמידו את כל המטוסים על הקרקע. לא נשאר מהם כלום. המפקד של החיל האוויר שם התאבד. כי הרוסי כעס עליהם. הבאתי לכם מטוסים, זה מה שאתם עושים את זה? הלך למות. איך אמר מרן הרב עובדיה עליו שלום? משבר ערים ופוצץ סלעים, הקדוש ברוך הוא. סלעים, סוריה, לבנון, עיראק, ירדן, מצרים. שם שבר את כולם. שובר אויבים ומכניע מיגים. אז אנחנו חיים בהיגיון? שום היגיון אין בעם הזה, רבותיי. בואו נספר לכם סיפור שסיפרתי פעם. היה פעם איזה, אתם יודעים, יש לפעמים פגישת מחזור של החטיארים בצבא, כל החטיארים שהיו פעם, אני הייתי מפקד, אני הייתי זה, אתה מסתכל, אתה אומר, זה היה מפקד, זה, אתה עושה לו פור, נופל, הוא לא כופף, הוא מחזיק מקל, אני המפקד, אני המפקד, אפילו על המקל הוא לא שולט, אני מפקד, המפקד, אני מפחד אולי. אבל זהו, לא לעולם חוסן, פעם היית מפקד, והיום הייתה, אין מה לעשות. מישהו חושב שישאר לעולם ליברמן? חכה גם זה. קבל בנה אחת לתוך המוח שלו. איך אמר הרב עובדיה אז על שרון, יקבל בנה, ייפול ולא יקום? כמו שהרב אמר, נפל, היה במיטה לא זז. משחקים, גדולי דורה פותחים את הפה. הרב קניבסקי היום קילל את בנט. אתם חושבים שזה יעבור בחינם? אל תחלמו על זה. אל תחלמו על זה בכלל. כל גדולי תורה קיללו אותו. זה לא בדיחה. הוא חושב שהוא משחק עם חברים שלו? בואו נראה. ימים יגידו. רבותיי, בקיצור, היה פגישה, מחזור של כל המבוגרים.
והם יושבים שם, ובכל זאת, אתה יודע, הם יושבים וזה, ו... אתם יודעים, הביאו בורקסים, הביאו זה, אמרו, תשמע, חבר'ה, לא נעים, אנחנו פגישת מחזור, לפחות יש מישהו יודע אם... מה מברכים על בורקס? בואו נברר. הוא שם טישו על הראש, הוא שם טיטול, כל אחד שם משהו, אתם יודעים? ואז... תגיד! מה מברכים על בורקס? אף אחד לא יודע. אומר, תגיד שהכל זה אוכל? אומרים, יש כאלה מדברים, זה אוכל? כאילו אם זה יוצא ידי חובה, זה אוכל? אומר לו, הזקן, שם איזה מפקד, אוכל? אכול אוכל. אומר לו, מה אתה יודע, מה נתן לי רב אתה פתאום? עם קרחה כולך, בלי כיפה, בלי כלום, לא מניח ש... אומר לו, אני אגיד לך. אומר לו, מה? אומר, דע לך, היינו במלחמה מול הסורים. היינו איזה 8 טנקים, ירו עלינו, ירחם השם, 7 טנקים עפו. נשארנו לבד עם טנק אחד ומולנו 8 טנקים מצרים. מה עושים? וידוי, מה עושים? אומר, אני אומר לחיילים, חבר'ה, אנחנו יהודים, השם איתנו, מישהו יודע איזה פסוק, איזה תהילים, משהו, אף אחד לא יודע כלום. משהו, תגידו, אף אחד לא יודע כלום. אתה יודע מה? מישהו, מה? ברכה, אומר אחד, אומר, שמה, אני יודע ברכה, מה אתה יודע? שהכל יהיה, אומר, תברך. שמים פגס בזה, ברוך אתה שהכל יהיה בדברו, וואלה, טנק אף. ברך עוד פעם, שהכל נהיה בדברו, אבותיי, שהכל נהיה בדברו, שהכל נהיה בדברו, שהכל נהיה בדברו, פיססנו את כל הטנקים, אומר לו, כולם, 8 טנקים אנחנו לבד. אומר לו, תגיד לי, אם שהכל נהיה בדברו, אוכל אפילו טנק, בורקס זה לא אוכל. אתם שומעים, 8 טנקים! עכשיו תגידו לי אתם, מי שברך על פגז שהכל נהיה בדברו, יצא או לא? ברכה לבדלה. אז איך השם קיבל את התפילה שלהם? כל אשר יקרא בשמי ימלט. השם יודע שהאנשים האלה לא יודעים כלום. הוא יודע משהו אחד, הוא ככה קורא לו, שהכל נהיה בדברו, שהכל נהיה בדברו, אני פה. מי זה? זה? לך לעזאזל. זה? גם זה, לך לעזאזל. גם זה? לך לעזאזל. זה? עזאזל. מה אתה רוצה לראות? אתה בא שם אחד עד. יש היגיון בעם הזה? ממש לא. אז מי שרוצה ללכת אחרי העיניים, לפי העין, מי שיסתכל על המדינה הזאת, היה אומר איך שהיא נבנתה, יש לה שבועיים לחיות. רבותיי, המדינה הזאת היא היום בת 73, סבתא סקנה. יש היגיון במדינה הזאת? יש היגיון בכל רגע שהיא קיימת? מוקפים בערבים, ובתוכנו ערבים, ולימדו אותנו כבר חוג וקורס, מה עושים במסוגלים הערבים בלוד לעשות, ברמלה, ביפו, בעכו. אנחנו, רבותיי, יש לנו גייס 50 בתוכנו. יש למישהו היגיון בשכל להבין, רבותיי, באיזה ניסים אנחנו קיימים פה כל שנייה? אז אם תלך לפי העין, אין שום היגיון. אבל אם תלך עם האמונה שהיא מעל העין, או בן פורת יוסף בן פורת, עלי עין, עולי עין, מעל העין. שכל טוב ולכל עושיהם. מי שידבר איתי על היגיון, אני אגיד לו, אח שלי, במדינה הזאת יש היגיון, תגיד לי. יש כאן היגיון, בזמן שכל העולם כולו מלקק פצעים וחיים עם קורונה מטורפת, פה השתבח שמו לעד. אין. אז בזמן מלחמת המפרץ אמרו, שמע, 39 טילים נפלו פה, 39 טילי סקאד, כל אחד חצי טון חומר נפץ. אתם יודעים איזה גודל? מפלצות. לא קרה כלום. אחד כזה נפל בסעודיה על מחנה. מישהו זוכר את זה, על מחנה שלהם, של האמריקאים, 28 חיילים עפו בשנייה. מה? אמרו, לא, זה לא קורה כלום, זה סקאד, כנראה הוא חלש. הוא אמר, חלש, בואו נראה לכם. לא אצלכם חס ושלום. בואו נוריד שם כמה אמריקאים, תלמדו. פאפאם! מה אחד מסוגל לעשות? תעשו חשבון. 39 רק כפול 28 חלילה, מה יכול להיות? אחים שלי, בואו נתחיל לפתוח את העיניים. ולהבין שהקדוש ברוך הוא אין מעצור להשם להושיע ברב או במעט. אצלו לא משחק תפקיד כמה חיילים יש, איזה גודל המדינה. הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. יש פריסת סוכת שלום, שומר עמו ישראל לעד. אבל הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אז מי שיכול לבוא להגיד לי שהוא הולך לפי ההיגיון שלו? יש היגיון במדינה הזאת?
יש כאן היגיון במדינה הזאת, תגידו לי אתם. הייתה עוד, היה עוד, רבותיי, אחרי השואה, אמרו זהו, העם הזה גמור, הם ימותו. לא, מה נשאר מהם? כולם חולים. ודווקא אחרי הריקבון הגדול צמחה למדינת ישראל. 73 שנה, תסתכלו איזה בן פורת יוסף איך המדינה נראית. תראו איזה כבישים, נהיה פה ארצות הברית. אתם יודעים איזה התקדמות יש פה? שום היגיון ושום טבע. והכל בזכות מה? והכל בזכות מה? תינוקות של בית רבן ותלמידי חכמים שיושבים ועוסקים בתורה. הם נותנים כוח לכולם. רבותיי, תדעו לכם, מה מחזיק את העולם אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם תסתכל עם העיניים של הבשר שלך, אלה לא עושים כלום, דתיים, בטלנים, פרזיטים, ואלה שבונים את הארץ, אל בני הקיבוצים והמושבים ואלה שבונים והחיילים, אף אחד לא בא להוריד מערכם של החיילים. אבל בוא תשאל חייל, אתה רואה מטוס בשמיים, פנטום, חותך את השמיים. אתה רואה מטוס כפיר, אתה רואה מטוסי מלחמה, אימתניים. ואתה מקבל איזה, חס ושלום, איזה הרגשה של ביטחון. אסור. אתה מאמין בזה? לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. בזה אני מאמין. בוא עכשיו אני אעשה איתך ספורט. אתה רואה את המטוס, נכון? אתה מתפעל, אתה מקבל ביטחון בלב. מה, המטוס טס לבד? יושב בפנים בן אדם. יש לו אישה, ילדים. הוא פוחד, נכון? בטח. שאל אותו, אתה. מה אתה רוצה עכשיו? אתה מה יגיד לך? אתה רוצה ביסלי? איזה ביסלי? אתה רוצה לפה? מה אתה רוצה? אתה יכול להגיד בשבילי מזמור תהילים אחד שאני אחזור הביתה? במה הוא מאמין? הוא יודע שהוא תלוי בין ארץ לשמיים ויש טילי נונמם שיכולים להוריד אותו. שהוא בתוך סיכון. מה אתה חושב? בתוך הטנק לא יושב בן אדם? בתוך המטוס לא יושב בן אדם? מה זה? למה הוא מצפה? לתפילה של ילד קטן שיעמוד בתפילה ויגיד פרק תהילים. לשון רכה תשבר גרם. לשון רכה זה התינוקות בית רמן שלומדים תורה. אבל פה שאין בו חטא. תשבר ראשי תיבות תשבר, תינוקות של בית רבן, גרם, גזרות רעות מבטלים. אין מושג לאנשים מה זה ילד שלומד בתלמוד תורה. אין מושג לאנשים מה זה אדם שמחנך את בניו לתורה. יראת שמיים, לפה נקי ולא לפה מלוכלך, עם כללות ועם בר מינן. אוי, איזה מילים. להתעלף. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. המרגלים שהגיעו לארץ ישראל, הם שפטו לפי העין שלהם. הם טרו אחרי לבבם ועיניהם. הם ראו ארץ אוכלת יושביה. הם ראו אנשים מתים, הלוויה אחרי הלוויה. אבל הם לא הסתכלו נכון. כי חז"ל אומרים שהשם עשה להם הרבה הלוויות, כי כולם היו שם ענקים. ואם הם לא היו מתעסקים בהלוויות, אם היו מתעסקים איתם, היו הורגים אותם. אז השם עשה להם מלא הלוויות, שלא יהיה להם זמן להתעסק איתם. אז במקום לראות בעיניים את מה שצריך לראות, את החסד של השם, מה הוא רואה? ארץ אוכלת יושביה. מה זה ארץ אוכלת יושביה? תשמעו, זה ארץ אוכלת יושביה. שם היא כל כך קדושה הארץ, שמי שעושה חטא הכי קטן זה כמו הזה של היתושים. אתה עושה טעות תמת? אז ארץ אוכלת יושביה. הם בחרו לראות את מה שהם רוצים לראות. למה? אז הזוהר הקדוש אומר שהם פחדו. הרי אתה רואה בעיניים מה שהלב שלך רוצה לראות. שתיים רואים אותה תמונה, אחד רואה ואחד רואה. זה נוח לו לראות כך וזה נוח לו לראות כך. מה הם ראו? אומר הזוהר הקדוש, הם פחדו שאם ייכנסו לארץ ישראל הם לא יהיו נשיאים יותר. פחדו על המעמד שלהם. תראה אנשים היום. תראה אנשים היום בשביל מעמד מה עושים. מוכנים למכור את המדינה לשדים. תראה. תראה את הבנט הזה למה מחר את עצמו, את הסער הזה, שערה וענן. תראה את האנשים האלה. תסתכל מה אנשים מוכנים למכור את כל האידיאולוגיה שלהם של כיסא. תבינו מה זה גאווה, מה זה שררה, איכס! איכס! טיפשות! אז הוא רוצה לראות, אז הוא רואה מה בא לו. זה ארץ אוכלת יושביה, לא כדאי לבוא לבוא. ואני אשאר נשיא. אבל אתה טרת אחרי לבבך ועיניך, לא השתמשת במוח שלך. שכל טוב נכון עושיהם, תהילתו עומדת לעד. אמרת זה, כן, אם טובה הארץ, זה פריה.
תראו איזה גודל פירות, אבל גם האנשים שם ענקים. מטילים מורך בליבם של חבריהם, כדי שלא ייכנסו לארץ ישראל. רבותיי, תדעו לכם, זה מה שנקרא חטא ועונשו. בסופו של דבר, האנשים האלה מתו במגפה רעה לפני השם. הם המרידו את כלל ישראל, הם גרמו לנו לנזק בלתי הפיך. נחרב לנו בית המקדש בגלל זה, בחייה של חינם, ויבכו העם בלילה ההוא. זה היה ליל תשעה באב, בכו בחייה של חינם, בחייה לדורות. אם לא היו נכנסים לארץ ישראל, לא היה חטא המרגלים נכנסים לארץ ישראל, רבותיי, נגמר, זהו זה. גאולה. חורבן הם המיתו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אחים יקרים, לא כל מה שרואים בעיניים, זו המציאות. צריך לדעת לאבד נתונים. בשביל זה, הרבה אנשים, חז"ל אומרים, אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. הרבה פעמים רבנים אומרים איזה מילים, ושאומרים, מה הוא אומר? מרן הרב עובדיה, לפני 10 שנים, קראו לו הבית היהודי לבנט. הרב עובדיה אמר, זה בית של יהודים, זה בית של גויים זה. אנשים, מה, איך הוא אומר? עברו 10 שנים. מדי מהר זה קרה. הגמרא אומרת, 40 שנה לוקח להבין מה הרב אומר. הרב ראה מה שאתה לא ראית. אתה באותו רגע ראית אחד עם כיפה. הכיפה שלו לא שווה אפילו להדליק מדורה בל"ג בעומר. לא שווה. ואיזה כיפה? זה אחד שחרט על דגלו לעקור תורה. מי שזוכר בפעם הקודמת שבנט ולפיד קרתו ברית ביניהם, הם החריבו את כל עולם הישיבות. ואז עוד היה להם כוח, עוד היה מישהו שיבלום אותם. היום רבותיי, זה הם הממשלה. שתבינו לאן זה רוצה ללכת. איזה הרכבה יש שם, זה הרכבה הכי גרועה שיכולה להיות בעולם. והכל בשביל כיסא. והבן אדם מבטיח הבטחות מוצהרות, אין מצב שאני הולך עם לפיד, אין מצב ואין מצב. כמה אדם יכול להיות מעוות ולשקר ככה קבל עם ועדה, ואין לו בעיה עם זה, שתבינו, זה אדם מעוות, אין לו בעיה עם זה. מזה תבינו מה זה פוליטיקה. אמר הרב עובדיה פעם, זכותו יגן עלינו, בזה נסיים. אמר הרב, פוליטיקה זה החנופה והשקר התחתנו. חנופה זה חנפן, והשקר התחתנו, נולד להם בן, קראו לו פוליטיקה. זהו. האנשים האלה, רבותיי, ירחם השם על נשמתם. פשוט לרחם עליהם. מה הם הולכים להעמיד על עצמם? איזה קלון לדורי דורות. על שטות של הנאה רגעית, של איזה כבוד, איזה שטויות ואבנים. כל אחד מאיתנו צריך להתחזק ולדעת. ויאמינו בשם ובמשה עבדו. התורה אומרת משהו, גם שהעין שלך לא אומרת את זה, תן לך העין שלך, זה עין עצלה. ייקח לה עוד איזה 40 שנה להבין מה הרב אמר, להבין מה הקדוש ברוך הוא אמר, אולי עוד 500 שנה. תעשה את מה שהשם אומר, אתה לא חכם. אתה לא חכם כמו הקדוש ברוך הוא. אתה אפילו לא פרומיל של פרומיל של פרומיל, תמשיכו ככה עוד מיליון שנה, גם לא. השם אמר, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. גדולי תורה אומרים לעשות משהו, תעשה, אל תכניס את השכל שלך באמצע. אנשים היו שומעים בכל גדולי תורה, רבותיי, התמונה לא הייתה נראית היום ככה. היו מצביעים למה שאמרו, עושים מה שאמרו, יוצאים בהמוניהם. לא היה נראה ככה, אבל כל אחד נהיה חכמולוג. אני עמדתי לשכנע אנשים ביום של הבחירות. לא, אני לא, מה פתאום, נראה לך שאני אתן את הקול שלי, עזוב, אני לא מצביע בכלל. בסדר. היום הם לוקחים אחריות על עצמם, שהם ידעו את זה בוודאות, לקחו את האחריות על עצמם. אין פה ספק בכלל. כל אחד צריך לדעת, כשגדולי תורה אומרים מילה, אני קם ועושה. אפילו אומר לך על ימין שהוא שמאל, שמאל שהוא ימין, אתה הולך ועושה. למה? כי אני לא יודע לראות טוב. הראייה שלי לא טובה. אחד בלי משקפיים, הוא לא רואה כלום, השני עם משקפיים, הוא אומר לו, תשמע, בוא אני אראה לך את הדרך. בורא העולם יעזור לנו. יהי רצון, שבעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא יעזור, שיפר עצתם ויקלקל מחשבותם. שלא יצליחו להקים ממשלה. תיפול, יפלו ולא יקומו, בעזרת השם יתברך, לא תקום להם ממשלה, לא יהיה להם סייעתא דשמיא, שמחרחר ריב ביניהם, ויריבו על כיסאות, יריבו על לא יודע על מה, שיריבו ביניהם, לא תקום ממשלה, ייגמר להם הזמן, ובעזרת השם יתברך, הם קרעו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד, נזכה לגאולה שלמה, אמן, כן יהי רצון.